הטכניקה שלנו אומרת כמה שפחות דאטה להכניס לתוך המערכת, להפך. אני רוצה לסלק כמה שיותר תבניות, כולל תבניות חיוביות שאני כאילו מנסה להכניס למערכת, מתוך הכרה שאני לא צריך להכניס שום דבר. ברגע שאני מסלק את הסידה, את התבניות המוגבלות ששמתי על עצמי, אני מתוודע לעוצמה הקיימת בתוכי, של ההוויה אינסופית, שהיא אין לה שום חוסר והיא אינסופית והיא פועמת בתוכי. ואני רק אסלק את התבניות המוגבלות הצידה, שכל סוג שמחשבה, גם חיובית, היא בסופו של דבר תבנית מחשבה מוגבלת, שהיא עוצרת את היכולת שלי לגעת במקור האינסופי של האלוקות שתמון בתוכי.